לא צריך לחקור בכלל. לבוא אליי בתחבולה. הוא בא, אומר לך, אני מרגיש רע, אני זה. תגיד לו, אתה לא נראה לי שאתה מרגיש רע. בוא נדבר על זה. אני מרגיש... כן, ואז יש פה כמה שאלות. אני כבר הבנתי לתשובה, יש פה כמה שאלות. שאלה ראשונה, זה מה קורה אם הוא אומר, אין לי כוח עכשיו לחקור. אמרתי לך, רע לי וזהו. זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, זה בהנחה שאתה רוצה להגיד לו מה לעשות לבד. הוא רוצה גם לתת לזה עצה מה לעשות עם עצמו. שתהליך, לא אומרים מכה ראשונה, לך, חקור וזהו. טיפה לעזור לו, להראות לו שיש משהו, ואז אולי... אין לו, הוא כבר עשה את זה 100 פעמים, הוא לא הגיע לשום מקום, נשבר לו, אין לו כוח, נתקע. אז לבד זה לא ילך. אה? לבד אולי זה לא ילך, אז מה האמת? צריך לעזור לו. נו, מה אתה אומר? אה? מה אתה חושב? אין לי דעה. ומה בכל זאת? אני חושב שהוא תקוע. אתה חושב שהוא תקוע? למה תקוע? כי רע לו, עם מחשבות רעות, ואין לו כוח לחקור, תקוע, נכון? אבל זאת האמת. אה? אוקיי, אז אני אתן תיאוריה חדשה. התיאוריה אומרת ככה, אתה... בוא ניתן משל. אוקיי, משל. עכשיו אתה נגיד לדוגמה, אשתך באה אליך, אומרת לך, תקשיב, אתה בגדת בי. אתה בא הבית, אומרת, בגדת בי. למה את אומרת את זה? ואני מספר לך את הסיפור, כי מספרת את הסיפור ויש לו הוכחה שבגדת בך. עכשיו, לטענתך ההוכחה הזאת לא נכונה. אוקיי, המציא את הסיפור. ואז אתה אומר לה, אוקיי, אני מבין אותך, את רוצה... מה פתאום, זה לא נכון, זה לא זה, זה לא שם. אומרת, לא נכון, אתה בגדת בי, בגדת בי, בגדת בי, ויהיה לך הוכחות שהן לא נכונות. ואז אתה אומר לה, אוקיי, את רוצה לשמוע גם את הגרסה שלי? אז היא אומרת לך, מה, נראה לך שעכשיו אתה בגדת בי וזה, ואתה תנסה לרמות אותי, ואתה... אתה עכשיו אומר, אין לי, לא רוצה לשמוע את הגרסה, ואתה בגדת בי, לא רוצה לשמוע את הגרסה שלך. מה אתה אומר על כזה דבר? מה אתה נגיד אומר לה? אה? נדבר איתו עכשיו, מה אתה אומר לה? אז אני אומר לה, אם ככה, תראה לך כל עבוד, מתי אתה צריך להתפרד? אוקיי, זה אתה. בהנחה אבל שאתה לא רוצה להתגרש ממנה ואתה לא רוצה לריב איתה, מה אתה אומר לה? למה אתה צריך להגיד לה את זה? אתה פשוט יכול לעשות אחורה פנה ולנסוע, נכון? אבל לא חייב להגיד לה את זה גם כן. כאילו לבדוק אם באמת היא חושבת ואם היא... לא, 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 בהנחה, כן, היא אומרת לך, הכל עבוד צריך להתגרש. היא אומרת לך, נכון, הכל עבוד צריך להתגרש. לא, לא, בהנחה שאתה לא רוצה את זה. אל תלך לי לרוקדה שאתה רוצה את זה, בהנחה שאתה לא רוצה את זה. מה עושים? נו, מה אומרים? אין מה להגיד, זהו, נגמר הדיון. לא, יש, יש. מה אומרים? יסכים את זה. בגדתי, ו... אמא, לבקש סליחה. אה? לבקש סליחה. לא מוכנה לסלוח לך, עוף מהבית. בוא נתגרש. אתה לא רוצה להתגרש. מה עושים? מה המטרה שלה, אבל? מה היא רוצה להשיג? לא יודע, אני שאלתי מה את עושה, לא מה היא אומרת. מה היא רוצה להשיג, אבל? אני הייתי אומר, לוקחת ההוכחות של... את מוכנה שיבגוד בך ובקש סליחה? כאילו? מה זה מה היא רוצה להשיג? סליחה לא עוזר, מה היא רוצה להשיג? כועסת, מה... לא, הוא לא מביא הוכחות... אבל הביא הוכחות, הבעיה שהיא לא מוכנה לשאול את הצד השני. אני הייתי לוקח את ההוכחות שלה, כביכול, ומתחיל לחקור אותה. כאילו, אוקיי, הייתי במקום זה וזה, שעה כזאת וכזאת, אומרת... היא לא מוכנה לחקור איתך את ההוכחות, מה עושים? אה, היא לא מוכנה. זה פה לשקטע, אם הייתה מוכנה לחקור את הוכחות, בוא נבדוק את הוכחות. אני לא מוכנה לחקור את הוכחות, מה עושים? מה זאת אומרת? נסה להבין מאיפה ההוכחות האלה. מה זאת אומרת, היא לא רוצה לחקור את הוכחות? אף פעם לא קרה שרבתי מישהו, אף פעם לא קרה שרבתי מישהו, והוא האשים אותך, ואמרת לו, אבל אתה לא צודק, והוא אמר לך, לא אכפת לי מה את אומרת, לא מעניין אותי לשמוע מה את חושבת, והוא אמר, הוא צודק, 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 ולא מעניין אותי לשמוע. אז אני מדבר על כזה מקרה, נתקל פעם בכזה מקרה. אז מה עושים בכזה מקרה? אחורה פנה, וזהו, אין לי מי לדבר. זה בהנחה שאת עושה אחורה פנה, בהנחה שצריך להתקדם. מה עושים? למישהו אחר את יכולה להגיד אחורה פנה. עם עצמך שאת בתסביך, את לא יכולה להגיד אחורה פנה, נכון? השאלה מה עושים עם עצמך? תכף גם תביא את הקשר בין המקרים. אז מה עושים? קודם כל, למה זה שמקרים דומים? למה זה מקרה דומה? כי מה בעצם? כדי לפתור את הבעיה צריך לחקור, הבן אדם לא רוצה לחקור. אז יש, אתה אומר, הוא לא רוצה לחקור איתי, ויש, אני לא רוצה לחקור עם עצמי. מה עושים כשמישהו מולך, חיצוני, אומר לך, לא רוצה לחקור, ואתה חייב להיות איתו ביחד, ואתה לא יכול להתגרש ממנו, כי זה בסוף אתה עם עצמך, והוא עושה לך רע, כי הוא מאשים אותך.
הרי נגיד שהמוח אומר לך, אתה כישלון. זה מה שהמוח אומר, תקשיב, אתה כישלון. עכשיו, אתה אומר לו, בוא נחקור. הוא אומר לך, אין לי כוח לחקור. זה אותו דבר. כמו שאתה פונה למישהו שאומר לך, אתה גנב אותה, אתה אומר לו, לא נכון, הוא אומר לך, אין לי כוח לחקור. מה עושים? אבל אתה לא תמיד יכול לקבל את זה. מה הקשור מקבל את זה עכשיו? אז מה אם אני כישלון? אה? אז מה אם אני כישלון? כן, אבל זה חקירה, אבל הנה, זה חקירה. אז מה אם אני כישלון? מי אמר שזה שאני כישלון? עוד פעם חקירה. עם עצמך זה לא תמיד עובד. לא תמיד שיש לך מחשבה שלילית, אתה יש לך כוח לחקור. אז מה שצריך לעשות, בוא נניח שזה בן אדם חיצוני. שואלים אותו מה האמת שלך. שואלים להגיד אישה מה האמת שלך. את חושבת שבגדתי בך? היא אומרת כן. אוקיי. עכשיו, את כועסת עליי כי בגדתי בך? כן. זה כבר חקירה, לא? עוד לא נכנסו לשום ראיות, חכה. מההתחלה. לא רוצה לדבר איתך. היא לא אמרה את זה. אין בה. את לא רוצה לדבר איתי? אם היא הלכה לדרכה, לא רוצה לדבר, לא רוצה לדבר. אם היא אמרה, בגדת בי והיא התאבדה. מה נעשה? לא יודע, לא דובר על זה. נכון? אמרנו בהנחה שהיא מאשימה אותך, ולא מוכן לבדוק, לא מוכן לבדוק את הטענות. אוקיי? עכשיו תקשיב. את כועסת עליי? כן, מאוד כועסת. את כועסת עליי כי בגדתי בך? כן. סבבה, אוקיי. את כועסת עליי רק כי בגדתי בך או מאוד סיבה? רק כי בגדת בי. אם לא הייתי בוגד בך, היית כועסת עליי? לא. אוקיי, זאת האמת שלך, שאם לא הייתי בוגד בך, לא היית כועסת עליי? לא. אוקיי, ואת בטוחה שבגדתי בך, נכון? ואת אומרת שאם לא, לא היית כועסת עליי. זאת אומרת שכל הכעס נשען, על זה שאת חושבת שבגדתי בך, נכון? אז בוא נבדוק, האם זה נכון או לא נכון. כי אם את לא מוכנה לבדוק, כי אם את אומרת שאני כועסת עליך רק כי בגדת בי, ואת לא מוכנה לבדוק אם בגדתי בך או לא, במילים אחרות זה להגיד, אני רוצה לכעוס עליך בלי קשר לי אם בגדת בי או לא. אם מישהו אומר לך, אני לא מוכן לבדוק, זה כמו להגיד, אני כועס עליך בלי קשר, הבגידה זה כבר תירוץ ללמה אני כועס עליך. זה נכון? אז אותו דבר לגבי בגדה. חכי, שנייה. קודם כל זה פשוט, יש מישהו שיגיד, תקשיב, כשמישהו אומר לך, כשמישהו מאשים אותך, אומר לך, לא רוצה לבדוק, זה כמו במילים אחרות להגיד, תקשיב, אני כועס עליך בכל מקרה. עכשיו בוא אני אחפש הוכחות, מה אתה לא בסדר, וזה גם לא משנה מה אתה תגיד, כי אני בכל מקרה החלטתי לכעוס עליך. נכון? ואז אתה אומר, סבבה, תקשיב, אתה לא חייב להקשיב, מבחינתי, אל תקשיב להוכחות שלי שמה שאתה אומר זה נכון, אל תקשיב, אבל שתבין. שאם אתה לא מקשיב, זה אומר שאתה פשוט רוצה לכעוס עליי. זה מה שזה אומר, אז תכיר בכך שאתה רוצה לכעוס עליי. מבחינתי תגיד, אני רוצה לכעוס עליך כי בא לי לכעוס עליך, אבל אל תגיד, אני רוצה לכעוס עליך כי בגדת, כי זה לא נכון. כי אם האמת היא שאם לא הייתי בוגד, אם האמת היא שאתה אומר שאם לא הייתי בוגד, לא היית כועס עליי, אם זאת האמת, שבאמת לא היית כועס עליי, היית שמח אם לא בגדתי בך? כן. והיית אוהב אותי אם לא בגדתי בך? כן. אז בוא תקשיב, בוא תראה מה האמת. אם אתה באמת אומר שאתה בא במקום של אהבה, ואתה כועס רק כי בגדתי, אז אתה צריך להקשיב ולראות מה האמת. ואם אתה לא מוכן להקשיב, לראות אם בגדתי או לא, זה אומר שאתה לא בא במקום של אהבה, זה אומר שאתה בא במקום של שנאה, שאתה רוצה להאשים אותי בלי קשר, ועכשיו שאתה אומר שבגדתי זה רק תירוץ. ולכן אין לי בעיה שתאשים אותי, אבל לפחות אל תגיד שאתה כועס כי בגדתי, תגיד שאתה כועס מסיבות אחרות. אם הבן אדם לא מוכן לבדוק את הראיות, זה אומר שהוא החליט לכעוס עליך בלי קשר. נכון? עכשיו בוא ניתן דוגמה נוספת, זה נכון, הגיוני מה שאני אומר? עכשיו נגיד מישהו בא... למה? יש פה בעיה. אתה רואה פה בעיה? כן. מה הבעיה שאתה רואה פה? אני מכיר מקרים שבא, אני כועסת, לא רוצה לדבר איתך, לא מעניין, כלום, לא רוצה, בום. מה אתה עושה? לא עושה כלום. איך זה קשור למה שאני דיברתי בכלל? לזה אני התכוונתי. איך זה קשור למה שאני דיברתי? האם אני נתתי תשובה לשאלה מה לעשות כשמישהו לא רוצה לדבר איתך וכועס עליך? זאת הייתה השאלה? לא דיברנו על זה בכלל. לא, נניח שאומרת את המשפט הזה ואני מנסה... לא, השאלה לא הייתה... השאלה לא הייתה מה לעשות כשאומרים לך אני כועסת עליך, לא רוצה לדבר איתך. זה לא היה נושא השיחה, זה נושא שיחה אחרת עכשיו. דיברנו בהנחה שאומרים לך אני כועסת כי. אתה אומר בוא נבדוק. אם אתה לא מוכן לבדוק, אז אני אמרתי פרספקטיבה שאם אתה אומר, הפואנטה היא, אם מישהו אומר אני מוכן לבדוק, אם הוא באמת כועס רק בגלל זה, הוא יהיה מוכן לבדוק. אם הוא לא מוכן לבדוק, זה כמו להגיד אני כועס אליך בלי קשר לאם זה נכון או לא נכון. ואז מה לעשות זה שאלה אחרת, אבל לפחות הכותרת תהיה, את כועסת עליי בלי קשר לזה שבגדתי. את יודעת מה ההוכחה שלי? כי את לא רוצה לשמוע אם בגדתי או לא. עכשיו אין לי בעיה שאת כועסת עליי בלי קשר לזה שבגדתי, מבחינתי נתגרש, אבל לפחות אני, זה לא קשור לזה שבגדתי. עכשיו נגיד הבוסית, נגיד בא לפטר אותך. למה את מפטרת אותי?
כי גנבת לנו כסף. זאת אומרת, למה פתאום? לא גנבת לנו כסף. לא, אל גנבת כסף. אז למה? לא רוצה לשמוע אותך, לא זה לא זה. זאת אומרת, תקשיבי. את רוצה לפטר אותי? תפטרי אותי, אבל אל תגידי שזה כי גנבתי כסף. מה זה קשור? כי אני אומרת לך, למה את אומרת את זה? כי את לא, את אומרת לה, כי את לא מוכנה לבדוק את הרעיון. אם תביא את הרעיון, תגידי, בוא נבדוק. אז הוא אומר שאת רוצה לפטר אותי, כי את חושבת שלקחתי כסף. אבל אם את לא מוכנה לשמוע את הרעיון, ואת לא מוכנה לשמוע מה יש לי להגיב, אז את רוצה לפטר אותי, כי את רוצה לפטר אותי, וזה שאת אומרת שגנבתי לך כסף, זה רק תירוץ. עד כאן זה הגיוני? הגיוני. עכשיו, מה אנחנו לוקחים את זה לתחום הפנימי של הבן אדם? מה זה אומר? התיאוריה אומרת כזה דבר, אם רע לך, אתה צריך לחקור את המחשבות הרעות כדי להיפטר מהן. אבל זה לא כל האמת. יש עוד דרך להיפטר במחשבות הרעות. לא לחשוב אותם. מה זאת אומרת לא לחשוב אותם? מה זאת אומרת? איך זה קשור לעניין? מאוד פשוט. יש לנו בעיקרון עובדות ופירושים. עובדות הן אף פעם לא רעות. לעולמי עולמים הן לא רעות. אין שום דבר בעולם שלכשעצמו הוא רע. גם אם שורפים אותך באש לצורך העניין, זה לא רע. אני מקצין, אבל זה נכון. אוקיי? כי כל דבר בפני עצמו לא שום משמעות, ולכן כל דבר בפני עצמו הוא לא יכול להיות טוב או רע. עכשיו, הרע תמיד נוצר מהפירוש שאתה מפרש על זה. עכשיו, כשבן אדם מפרש פירוש, זה אומר שהוא כבר עושה תהליך של חקירה. אוקיי? אם הבוס בא אליך ואומר לך, אני מפטר אותך כי בא לי, אוקיי, סבבה, בא לך, תן לי פיצויים, אני הולך. אבל אם הוא אומר, אני מפטר אותך כי גנבת לי, ביום זה וזה, בשעה זה וזה, הוא כבר עשה תהליך של חקירה. ואז אמרו לו, כי אם אתה עושה תהליך של חקירה, שביום זה, בשעה זה, עשיתי ככה וככה, בוא נבדוק. ואז אם הוא אומר לך, לא, אני לא מוכן לבדוק, אז מה שבעצם הוא עושה, הוא עושה פה משהו לא הגון. הוא כאילו מתחיל להביא לך הוכחות, ואז אומר, אבל בוא לא נבדוק את ההוכחות. אוקיי? עכשיו שימו לב, כשבן אדם קורא לו נגיד דבר, נגיד בן אדם אומר, אני לא שווה. עכשיו, להגיד אני לא שווה, זה אומר שהוא לקח עובדות יבשות והלביש עליהם פירושים. עכשיו, מה שבן, ואז עכשיו, מה שבן אדם צריך לעשות זה כזה דבר, להגיד לעצמו, בוא נבדוק את המחשבות האלה אם נכונות או לא. ואז, אם המוח שלך אומר לך, אין לי כוח לבדוק, מה שאתה אמור להגיד למוח שלך, אז קודם כל אתה צריך להבין שמי שאומר לך אין לך כוח לבדוק, מי שאומר אין לי כוח לבדוק, זה לא אתה אומר אין לי כוח לבדוק את מה שהמוח שלי אומר. זה לא לי אין כוח לבדוק את מה שהמוח שלי אומר. זה המוח שלי אומר לי שאין לו כוח שנבדוק את מה שהוא אומר. זה לא המוח שלי אמר לי ואין לי כוח לבדוק אותו. לא, לא. המוח שלי אמר לי גיליון האשמות, האשים אותי, ואז אמרתי לו בוא נבדוק. אמר אין לך כוח, אין לי כוח לבדוק אם מה שאמרתי לך זה נכון או לא. ואז מה שאתה צריך להגיד למוח שלך, תקשיב מוח. אתה, יש לך כוח לבדוק דברים או אין לך כוח לבדוק דברים? אם יש לך כוח לבדוק דברים, בוא נבדוק את מה שאמרתי, מה שאמרת עליי, עם מה שאתה אומר שאני זה וזה וזה וזה, אם זה נכון. עכשיו, אם אין לך כוח לבדוק דברים, אז איך יש לך כוח להשים אותי באשמות האלה? כי אם באמת, בן אדם לא היה לו כוח לבדוק דברים, לא היה לו רע. אם בן אדם היה אומר, אין לי כוח לחקור, לא היה לו רע, כי בן אדם שלא חוקר לא יכול להיות לו רע. בן אדם שלא חוקר ולא מתפלסף ולא מתפלפל ולא מנתח דברים, לא יכול להיות לו רע. רע נוצר רק כשאתה מתחיל לנתח דברים. מישהו נתן לך סתירה. הרגשת תחושה ובזה זה נגמר. מתי אתה מתחיל להרגיש? רק כשאתה מפרש, רגע, הוא נתן לי סתירה, מה זה אומר, מה זה זה, מה זה זה, מה זה זה, ואז נהיה לך רע. אז כאילו המוח כן עושה איזה תהליך של ניתוח ועושה לך רע, ואז אתה אומר לו, רגע, בוא נבדוק אם זה נכון. לא, אין לי כוח לבדוק. רגע, אבל אם אין לך כוח לבדוק ואתה אומר שאין לך כוח לבדוק, אז איך הגעת למחשבות השליליות האלה? מה שאני בעצם בא להגיד זה עוד פעם, בן אדם מרגיש רע רק כי יש לו כוח לחקור דברים. מי שאין לו כוח לחקור דברים, מי שאין לו כוח לנתח, מי שאין לו כוח לחשוב, מי שאין לזה, לא יכול להרגיש רע. למה? כי שום דבר כשעצמו הוא לא רע, שום דבר. ולא משנה מה קרה לכשעצמו זה לא רע. בשביל שאתה תרגיש רע, אתה צריך להתחיל לפרש פירושים. אוקיי. אם אמרו לי ככה, זה אומר שככה. ואם אני לא רוצה ככה, זה אומר שככה. ואם ככה, זה אומר שככה. ואם ככה, זה אומר שככה. ולכן מסקנה רע לי. וואלה, בוא נחקור אם זה המסקנה נכונה. לא, אין לי כוח לחקור. רגע, רגע, רגע. עכשיו, מה שהבנם צריך להגיד למוח שלו זה את הדבר הבא. מה האמת? אני רוצה להרגיש רע? אם זאת האמת, אז תגיד, אני רוצה להרגיש רע, אל תתלונן. אבל אם אתה אומר, לא, מה פתאום, אני לא רוצה להרגיש רע, אני מרגיש רע רק בגלל. אז בוא נבדוק אם הבגלל הזה נכון. אם האמת שלך שבא לך להרגיש רע, תגיד, אני רוצה, תגיד, בא לי יום בבוקר להרגיש רע. תכיר בכך שאתה רוצה להרגיש רע, ואל תתלונן שרע לך. עכשיו, אם אתה אומר, אני לא רוצה להרגיש רע, ואני מרגיש רע רק בגלל משהו, והמשהו הזה כדי להגיע אליו, היית צריך לעשות הליך של חקירה. אז בוא נבדוק אם זה נכון או לא. כי בוא נחקור את המסקנות שהשגת. כי אם אין לך כוח לחקור, ואתה לא רוצה להרגיש רע,
אז גם לא היית צריך, אז לא היית צריך להגיד את כל המסקנות האלה. אתה הבנת אותנו? עכשיו נגיד לך יש מחשבה שלילית, לך. אני דניאל? כן, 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 אתה. לך יש מחשבה שלילית, סבבה, נניח. קרה פעם, התקלת במחשבה שלילית? קרה. אוקיי, קרה פעם שאמרת בוא ננסה להבין אותה? קרה. אוקיי, בוא נניח שמוח אומר, עזוב, אין לי כוח לחקור, אין לי כוח כלום. מה אתה יכול להגיד, לא? מה לקחת ממה שדיברנו? אז לא הייתי קשור עד הסוף. בסדר, הלאה, מה אתה אומר, לא? אומר, אדוני, לקבוע שזה רע, זה לא חקירה. אז אם קבעת שזה רע, בוא נחקור למה זה באמת, האם זה באמת... הוא אומר, אין לי כוח לחקור. אבל אתה כן חקרת. הוא אומר, אין לי כוח לחקור עכשיו. זה פרשנות. אין לי כוח לחקור. אז מה אומרים? אין לך כוח לחקור? אז אני גם אין לי כוח, אין לי כוח גם לחשוב את המחשבות השליליות. אני רוצה, מה העובדות? זה שולחן, שולחן. אל תפרש לי שום כוח, זה כמו פירוש. תתני דוגמה למחשבה שלילית, נגיד. תני מחשבה שאומרת... אני לא אוהבת את עצמי. סבבה, עכשיו, זה עובדה פירוש. כאילו, מה זה אני לא אוהבת את עצמי? מה זה אומר, נגיד? זה משהו שהוא עובדה? זה משהו שהוא ממשי, הנה עץ? מתבסס על הרבה מאוד דברים. יפה, מתבסס על איזה סיפור שלם, על איזה סיפור, יש איזה סיפור עם הזה, בסוף לא אוהב את עצמי, נכון? עכשיו, אז את אומרת, אוקיי, אני קצת בדיכאון שאת לא אוהב את עצמי, אז את אומרת, אוקיי, בוא נחקור את זה. אז המוח אומר, עזבי, אין לך כוח לחקור את זה. ש... אז את אומרת, עזבי, אין לי כוח לחקור את זה וזה וזה. את אומרת, רגע, מה האמת? יש לי כוח לחקור דברים או אין לי כוח לחקור דברים? אם יש לי כוח לחקור, בוא נחקור, מה האמת? אם אני אוהב את עצמי או לא, מה האמת, מה ההוכחות, מה זה, מה הראיות? אם אין לי כוח לחקור, אז למה, אז גם, איך אני, כאילו אין לי כוח לחשוב אם אני אוהב את עצמי או לא, גם זה חקירה, גם להגיד אני אוהב את עצמי, אני לא אוהב את עצמי, זה גם חקירה. מי שלא חוקר כלום, לא יכול להיות לו רע. בן אדם שהוא עצלן ואומר אין לי כוח לחקור דברים, לא יהיה לו רע, הוא לא יסבול. התיאוריה אומרת שאם אתה רוצה לצאת מהרע, אתה צריך לחקור את המחשבות הרעות. אבל זה רק אם יש לך כוח לחקור, מצד האמת, עדיף שלא תחשוב אותם בכלל. כי אם אדם יגיד אני עצלן, אין לי כוח לחקור דברים, גם לא יהיה לו רע. רק שייקח צד. החלטת שיש לך כוח לחשוב את המחשבות השליליות, בוא בבקשה נחשוב ונבדוק אם הן נכונות או לא. זאת אומרת, אין לי כוח לבדוק. אם אין לך כוח לבדוק, אז איך הגעת למסקנות השליליות? גם כדי להגיע אליהם אתה צריך לבדוק משהו. אז מה מזין תמיד יש אבל? לא יודע. אין לי מושג, אני לא מבין בזה בכלל. אם אני אגיד למוח שלי אין לי כוח, כאילו, הוא יקשיב לי גיבי, אם אני אגיד לו את כל הדברים האלה שאמרת לך? מי זה אתה תגיד לו? מי יגיד למוח? כאילו, אני אגיד למוח שלי אם אתה מפרש, אז אם אתה אומר שאין לך כוח לחקור, אז אם הבנת את מה שאני, אם הבנת את מה שאמרתי, זה יעזור, יעבוד לך, כן. אם הבנתי את מה שאמרת, זה היה כאילו ככה במילים... כן, כי זה לא... לא, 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 כי זה לא תגיד לו, מה זה תן נגיד לעצמי? כן, זה אני אנסה להבין איך עושים. אתה צריך להבין את ההיגיון, אתה צריך להבין שכשהמוח אומר לך, אין לי כוח לחקור, אתה צריך לדעת שהוא מבלף אותך. כי אם לא היה לו כוח לחקור, אם הוא היה באפיסת כוחות, הוא גם לא היה מנתח... דוגמה, נגיד עכשיו נגיד נפצעת, נגיד, סבא? אבל אני מבין שזה שקר, נגיד נפצעת. נגיד נפצעת, עובדתית, נפצעת, סבא? סבא, נגיד שאתה לא יכול לעבוד. עכשיו, מה העובדות? עובדתית נפצעת, אני לא יכול לעבוד, רק זה עובדות. עכשיו פתאום אתה מתחיל להרגיש רע, למה? כי המוח מתחיל להגיד, רגע, אם אתה לא עובד, זה אומר שככה, וזה אומר שככה, וזה אומר שככה, וזה מביא מלא מלא סיפורים, ואז אתה מתחיל להרגיש רע, ואתה אומר, גם בוא נבדוק אם זה נכון או לא, אז המוח אומר, אז אוהב, אין לי כוח לחקור. אבל אם באמת לא היה לך כוח לחקור, גם היית אומר, מה העובדה? שאני פצוע, אני לא יכול לעבוד, גם לא היית חוקר את כל המחשבות השלויות האלה, זה גם חקירה. יש פה מניפולציה, מה המוח עושה מניפולציה? הוא כאילו מאשים, הוא כאילו מאשים אותך, מביא הוכחות. אז אתה אומר לו, בוא נבדוק אם זה נכון או לא, הוא אומר לך, עזב, אין לי כוח לחקור, עזב אותי. עכשיו, לא רק זה, הוא גם אומר לך, הוא גם, יש פה מניפולציה יותר מתוחכמת, הוא גם אומר לך, אין כוח לחקור, אני רוצה לחקור, אתה אין לך כוח לחקור. אבל מה האמת זה שהוא מביא את ההוכחות, והוא אומר לך, אין לי כוח לחקור, והוא גורם לך לחשוב שאתה אמרת את זה מולו. אבל זה לא נכון, הוא מביא לך מחשבות שליליות, והוא אומר לך, אין לו בא לי לחקור אותם. עכשיו, אתה צריך להחליט מה האמת, האם אני עייף, יש לי כוח לחקור דברים או לא. אם אין לי כוח לחקור דברים, גם אין לי כוח לחשוב מחשבות שליליות. כי גם להבדיל בין יש לאין זה גם כן מאמץ. בן אדם שיגיד, אני לא מוכן יותר להתאמץ בכלל, גם יגיע לאחדות, יגיע לאינסוף. אם בן אדם יגיד, אני יותר לא מוכן להתאמץ בכלל, הוא לא יכול להרגיש רע. כי בשביל להרגיש רע אתה צריך להתאמץ. מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, מה קורה, מה לא קורה, מה זה אומר. זה מסקנה רע לי. מי שלא מתאמץ, גם לא יכול להיות לו רע. אתה, יש הרבה כוח להתאמץ, נכון? יש לך מחשבות שליליות, גם בשביל לחשוב מחשבות שליליות צריך להתאמץ. צריך לחשוב מחשבות ופירושים, וזה, שלילים, אבל גם צריך לייצר איזה פירושים.
אז יש לכם כוח, נכון? אז בבקשה את הכוח הזה, תחקור אותו, את המחשבות הנכונות או לא. זה בשביל להרגיש טוב? מה? מה את אומרת? זה בשביל להרגיש טוב. מה עם זה? לא צריך שום עובד? לא צריך כלום. סתם עוד פעם, השאלה מה זה אומר להרגיש טוב? מה הכוונה בשביל להרגיש טוב? אם יש צד אחד שדורש מאמץ, גם הצד השני באותה מידה. איך זה קשור למה שאני אמרתי קודם? זה לא קשור, אבל זה מעניין אותי. אז זה נושא אחר. אוקיי. אתה הבנת? מה התחלה? מה התחלה? לא, מה התחלה הבנתי? מה הבנת? הבנתי שאם יש לי... אם המוח אומר לי רע לך, שמת לב, אמרתי, אם הוא אומר לי רע לך, אני אמור לו תוכיח. ואם לא בא לי לחקור, אם אני אומר לו, אתה לא בא לך לחקור, אז למה איפה אתה מביא את הראיות שרע לך? עכשיו, מה יכול להיות? מה זה? אני מדבר איתו עכשיו, אבל. אז מה אם אתה רוצה להגיד? הלאה, אז מה יכול להיות, אם המוח אומר, לא, אין לי כוח לחקור, אין לי כוח לחקור, מה זה בעצם אומר? שהוא רוצה להאשים אותך, בלי קשר להוכחות. זה כמו במילים אחרות להגיד, הוא אומר, בא לי להרגיש רע. אז תגיד, שלום, בא לי להרגיש רע, אל תגיד כי. עכשיו, אם בא לך להרגיש רע, אז זה מה שבא לך להרגיש, מה אתה רוצה? בא לך להרגיש רע? אתה רוצה להרגיש רע? יש כן, יש לא. אם כן, סע לשלום, אל תתלונן. אם לא, אתה אומר, לא, מה פתאום, אני לא רוצה להרגיש רע, אני מרגיש רע רק כי הוכחות. אז בוא נבדוק את ההוכחות, תחליט, יש לך כוח לבדוק דברים, אין לך כוח לבדוק דברים. החידוש שאני מחדש כאן הוא, שבשביל להרגיש רע, כבר היית צריך להתאמץ. אם לא התאמצת, לא יכולת להרגיש רע. עכשיו, אם יש לך כוח להתאמץ לרע, בבקשה תתאמץ גם להבין אם הוא נכון או לא נכון. אין לך כוח להתאמץ, אתה באפיסת כוחות, אתה אומר לו, גם אני באפיסת כוחות, אין לי כוח לחשב מחשבה שיהיה, אז בוא נצמד לעובדות כפי שהן. עובדות כפי שהן הן לא טובות ולא רעות. העובדות כפי שהן הן לא טובות ולא רעות. זה עובדה, העובדה היא שזה X. מעבר להגיד זה רע, זה כבר פירוש. פירוש זה כבר אומר, עכשיו אתה מתחיל לעשות לי קלקולציה. קלקולציה, אתה יש לך כוח לקלקולציה? יש לך כוח לקלקולציה או לא? יש לך כוח, בבקשה בוא נבדוק עם החישובים שלך שזה רע הם נכונים. אין לך כוח לעשות חישובים? אל תעשה חישובים בכלל. אבל אל תעשה מצב שאתה עושה חישובים.